לקחתי הוסטל בעיר שלך. ג'י-ג'י כשאני נוגע, פוקח עיניים, מביט ויודע, שומע אמת נקייה ממילים, אני מכיר אותך. רונן ג'י-ג'י, אני לא מפחד ממך, כל כך רוצה לפגוש אותך. אין לי שום ספק בך, אתה בי ואני בך. נותן רק אל תיתן לי לשכוח. רונן ג'י-ג'י, אני לא מפחד ממך. כך רוצה לפגוש אותך, אין לי שום ספק בך, אתה בי ואני בך. רק אל תיתן לי לשכוח. באבק הדרכים, בפרוץ הסערה, בנפול השמיים, וואלה, 200 גיפטים אתה עושה דיסק כזה? אבל זה נראה מוזר שאני כותב על עצמי מהפוב של איתן ניסים ואני אומר רונן ג'י-ג'י, אני רוצה לפגוש אותך. לאיזו ארץ רחוקה, זה שווה, 200 גיפטים זה 3,000 שקל. מעבר לפינה, מה הבעיה ששליח פיצה ותדע שהם יקחו את זה? בקיום בר חלוף שרובו זה אני יצא משוגע, אחי. מכת האגרוף של אובדן האמונה. צריך גם על מה שאף... אני חושב ש... כאילו, אני לא הייתי מקליט את זה, הייתי נותן ל-AI. בסוף הפחד מלמות ומהטעות הבאה, מחוסר הפחד מלמות, כי אני לא מצליח לנשום. איך אני עובר את היום שאני לא רואה את רונן, מתחיל פה גיהנום. אני מאתר אותך, רונן ג'י-ג'י, הלא... בנטייה להתמכרות ובבדידות שבשגרה בהיא. אם אני עושה שטאפ עם שליח פיצה וזה עולה אצלו, אבל הסרטון בן. הזדמנות הקרובה באפשרות להמראה, אני מכיר אותך. הוא אמר שהוא נותן לך 200 גיפטים אם אני עולה לו שיחה? פתאום, זה קל מדי, אחי. אלוהים, אני לא מפחד ממך, כל כך רוצה לפגוש באמת, אין לי 200 גיפטים, אחי, זה מלא כסף, מה שם? אותך. שום ספק בך, אתה בי ואני בך. רק אל תיתן לי. לשכוח. אלוהים, אני לא מפחד ממך, כל כך רוצה לפגוש אותך. אין לי שום ספק בך, אתה בי ואני בך. רק אל תיתן. בוא נראה מה הנאנדרטל אומר. מה זה? מה זה? לא נותן לי לראות את הלייב עכשיו, רגע, בוא נראה. טיק טוק איתן ניסים. לא מבין למה כל אחד רוצה להיות כוכב רשת, אחי, אם זה התוכן שלך. הנה. הנה הקינג פין. עכשיו אנחנו צריכים לראות אותך 3 פעמים. 3 פעמים, כאילו אחד לא מספיק. 3 פעמים אנחנו צריכים לראות אותך. 200, כן. הנה הקינג פין. עכשיו אנחנו צריכים לראות אותך 3 פעמים. 3 פעמים, כאילו אחד לא מספיק. אומייגאד, אחי. אומייגאד. 200, כן. הנה הקינג פין. עכשיו אנחנו צריכים לראות אותך 3 פעמים. 3 פעמים, כאילו אחד לא מספיק. תראו מראה את הבולבול שלו, חס וחלילה, אחי. איזה דימונטיזיישן זה. רגע, אני מוכן בפרי פייר. יאללה רונן, תעלה לשיחה בדיסקורד, בוא. נראה לך מי יעלה איתך לשיחה? אמא, אמא, חס וחלילה, אחי, טוב, מה, אני מטומטם, אחי, אני לא אצליח לראות עם הבטן הזאת הבולבול, אחי, זה בלתי נראה כנראה. איך נפלתי לטריק הזה, יפה, איתן ניסים 1-0 לך, אחי. אוי, אוי. זה בלתי נראה כנראה. תראו, עשיתי לו את היום, אחי. נפלתי לטריק הזה, יפה, איתן ניסים 1-0 לך, אחי. תראו שמח. יאללה רונן, בוא שיחה, נו. אין שיחה, רק זה חסר לי בחיים. בוא שיחה. אין שיחה. איתן, איפה קנית את הבגד הזה? איך מוכרים במידה שלך? אומייגאד, אחי. אני בלי חולצה. אומייגאד, לא, בבקשה לא. יש הכל. זה נראה לי האוהל של המרינס, אחי, שבדיוק הגיעו, אחי, עשו משלוח מיוחד. בדיוק הגיעו למזרח תיכון. זה נראה לי האוהל של המרינס, אחי, שבדיוק הגיעו, אחי, עשו משלוח מיוחד. אז אביבה שלי סגרו לילה בסיבר בצפון, לא נראה לך. אחי, זה לא בעיות, אתם צריכים להבין, אין באמת בעיות, אין לי בעיות עם איתן ניסים. איתן ניסים, בוא נודה באמת, איתן, אתה פשוט פסיכי. אתה מת על תשומת לב. זה האושר שלך בחיים, אחי. אתה בקושי הולך, בקושי נושם, בקושי יש לך חברים, אחי. והאושר שלך זה להציק לי, אחי. בוא נודה באמת, שנייה, איתן, תודה באמת, אחי. אתה פשוט כועס שאני לא נותן לך יחס, נכון? זאת האמת. בקושי יש לך חברים, אחי. והאושר שלך זה להציק לי, אחי.
מה איתך? אומייגאד, הנה. מעניינים. מה שלומך? בסדר. מה איפה אתה? מה זה, מה מנסה להעמיס את איתן? מה אני רואה? איפה? אחי, למה... נכון, כל הטיקטוק זה אותו טייפקאסטים, כל מיני כאלה, אחי. גרושים פלוס 7 עם 5 כלבים, אחי. רב עם מישהו ברשת. למה אתה רב איתו? טייפקאסטים, כל מיני כאלה, אחי. גרושים מה איתך? אתה רוצה לעשות... כולם זה, יאללה, חבר'ה, מי אוהבים יותר? יאללה, רנבו, יאללה, יוניברס, יאללה, לייקי. כאילו הם מורחים אבטיח, אחי, בשוק. כי אני מקבל הפרות יותר מדי לאחרונה. שעוד תקבל הפרה אתה. יאללה, ביי. יאללה ביי. אני יודע, כי הוא פותח לייב כדי להגיב ללייב שלי. איתן ניסים, אתה מכיר את סטן? בעצם לא. די רונן, בוא שיחה, למה אתה ככה? יאללה, בוא שיחה, נו, תהיה גבר. איתן ניסים, אתה מכיר את סטן? אז בוא לשיחה, בוא נדבר. על מה יש לדבר? על מה יש לדבר? איתן, אני רוצה, יש לי דבר אחד. בוא נהיה זרים, אחי. כל פעם שאתה מטריד אותי, השיר שמתנגן לי בראש זה השיר הזה, אחי. שעושים את המונטאז'ים העצובים. מה זה לילך? מי עשה עוקב? ליעד שרלי. תודה רבה לאלרסטרי, לאיספרו, על עוקב לאלון. אחי, אני אישית לא נכנס לטיקטוק אף פעם. אני כמעט לא נכנס, באמת פעם בחודש אולי ל5 דקות אני נכנס. חסמתי אותך בוואטסאפ, חסמתי אותך בטלפון, אבל אתה איכשהו עדיין מוצא דלתות לחיים שלי בזה שאתה מפיץ את המספר שלי. אני חושב שהפתרון הכי טוב צ'אט, וזה באמת יהיה לי טיפה הסל, כי הבנק שלי מחובר ומלא מאוד דברים מחוברים למספר טלפון הזה, זה להחליף מספר טלפון. זה יהרוג את הקשר שלי עם איתן ניסים אחד ולתמיד, כאילו. זה הפתרון. מה הוא אמר? כן, אז למה? אתה רוצה את התנאי שלי? תקשיב לי טוב. מה התנאי? אתה רוצה את התנאים שלי? למה יש? אני מוכן לתנאים שלך. אתה רוצה? בוא נדבר ונסגור איזה תנאים? בן אדם פשוט לא רוצה לדבר איתך, למה צריך תנאים לזה? אני מוכן לתנאים שלך. זה איתן שר. זה ברוסית? נובולשיני מגו. אין בעיה. רגע, חכה שנייה. אז נדבר. נובולשיני מגו, מה זה אומר? שתסבירו להם. הרוסים פה. אומר, תמיד דמיינתי שאני אבד. אני לא יכול יותר עוד, אני פשוט מענה את עצמי. יותר אתה לא שלי. זה מה שיהיה, אחי, שאני אחליף מספר טלפון. זה 6 בבוקר ליד האח, זה 6 בבוקר ליד המנגלט. איך נודר, אני גאון פרודיות, אחי. צריך לעשות את זה פרודיה. חבר מועדון. תודה רבה, זה גיפט של ונוקס, תודה רבה, דיינה פיוז'ן, חתיכה דמות פח אשפה, איך אתה לא סאב לבד, אבל תודה רבה לוונוקס ותתחדש דיינה. הכנסתי אותי לדיסקו. גיפט של ונוקס, תודה רבה, דיינה אז למה הכנסתי אותי לדיסקו? אתה בבן כבר בדיסקורד, אני ניסיתי ללכת על אסטרטגיה, אולי אם אני אהיה נחמד, נכון תמיד רוצים את מה שאסור, אמרתי טוב, אולי ברגע שאני אהיה מותר, אז תפסיק להציק לי. אבל אתה כמו היהודים, מביאים לכם אצבע, אתם רוצים את כל היד, אחי. בסדר, אני אהיה נחמד. אבל אני לא רוצה קשר איתך! אז תפסיק להציק לי. אז אני אפסיק, למה דפקת את החל מתחתחילה? כי אתה כל שנייה מגיע לדיסקורד. כי אתה כל שנייה מגיע לדיסקורד.
אז אם הייתי נשאר בשרל ולא הייתי נכנס, זה לא היה דופק אותי. מה אתה מדבר? למה זה שהוא בבן בדיסקורד שלי דופק אותו? אז אם הייתי נשאר בשרל ולא הייתי נכנס, זה לא היה דופק אותי. מה אתה מדבר? למה זה שהוא בבן בדיסקורד שלי דופק אותו? כן, זה דופק. גם ביבי לא בדיסקורד שלי, למה אותו זה לא דופק? גם אליהו יוסיאן לא בדיסקורד שלי, למה אותו זה לא דופק? למה? זה לא הפלטפורמה שלך. אז בוא נדבר בפרטי. על מה? אני אשחרר אותו, אבל בוא נדבר בפרטי. זידן, תודה רבה על ה... אוקיי, וסנווי. אני אשחרר אותו מתי שמוכן לשיחה, בן. בוא. על מה יש לדבר? זה כמו שממשלת ישראל תדבר עם ממשלת זימבבואה, אחי. אין בינינו קשר, אחי. על מה יש לדבר? זה כמו שממשלת ישראל תדבר עם ממשלת זימבבואה, אחי. אין בינינו קשר, אחי. אתם שומעים את השיר ברקע? מה כזה בעיה? הנה צ'אט. דדשב, עוד שיר לפרודיה בשבילך? בוא נדבר. מקום אולי נדבר, אז בוא נדבר. הנה ככה. עם AI אתה מחליף אותו לאיתניסים? כבר אכלתי הכל ועכשיו מה? בוא'נה, זה נשמע יותר טוב ומהר. בלעדייך מרגיש ריקני, הכל עצוב וזה לא אופייני לי ולך. אם היה לי האומץ לומר, אז בוא נדבר. זהו, אתה רבתי? רונן, אתה עושה... נראה לך, אני אשב בכלא, היה מתלוקס... מה זה הצעות האלה, אחי? תודה על הקיקס. בלילות שוב אוכל את המקרר. אומייגאד, אחי, אדירה. ניסיתי הכל ועכשיו את לא כאן. אוי אוי. על הכתובת לא מוכן לוותר. אז עוברים הימים, מחפש שוב דרכים להרשים, אבל אני לא מאשים אותך שחסמת, עברת דירה ועכשיו זה אני. בבטן מרגיש ריקני, לא מבין למה אתה לא עונה לי יותר. אני כבר נהיה דיכאוני. אפשר ואני תקוע בהוסטל יותר. בוא נראה. צ'אט, אני מתקשר אליו, תגידו לו שיהיה ביקון על הטלפון. לא קיבלתי 200 גיפטים, על מה אני אענה? צ'אט, אני מתקשר אליו, תגידו לו שיהיה... אל תענה, למה בן? תענה לי, רצית שאני אענה. תענה, אני מתקשר לך מחסום. אל תענה, למה בן? תענה לי, רצית שאני אענה. יאללה, תתקשר, אני מתקשר כן או לא? אני שואל אותך, אני מתקשר כן או לא? הוא חוגג בעצמו אני מתקשר כן או לא? שאלה שלך. אוי ויי, אחי, אוי ויי. תענה, אני מתקשר אליך. על מה נדבר? על מה נדבר? על מה נדבר? יש לו, אחי, זה לא עוזר להפיץ לו את המספר, יש לו 14,000 מספרים, אחי. בוא נדבר על הכל, מה? תגיד לי מה בוער לך, אני מוכן להקשיב. יודעים מה, אני עונה. שלום אברבנאל, אני איתכם? רונן, רק שתדע מופיע את המספר שלך בפארטי בסוני לפני איזה שעה. לפני כמה זמן? אני לא רוצה סתם להגיד, לפני איזה שעה היינו מלא בפארטי כזה. אתה יודע, הוא בפורטנייט שלי, אתה גם חברים בפורטנייט מפארט. יש לך תמונה של זה שהוא מפיץ את המספר? לא, כאילו זה, את האמת כאילו חבר שלי מהסוני שלח את המספר, אני לא יודע אם זה נכון. אתם מבינים צ'אט, ברגע שאני לא נותן יחס לאיתן ניסים, הוא פשוט מפיץ לי את המספר כדי שאני אחזור להתעצבן עליו ואז יהיה לו תשומת לב. אין, התשובה הכי טובה זה להחליף מספר, אני צריך לעשות רשימה של... תחשבו, מכבי מחובר אל איזה, והבנקים שלי וכל זה, אחי, זה סיוט להחליף אחרי זה מספר.
פשוט תתעלם, לא יודע את זה עובד. אחי, הוא מפיץ לי את המספר, המשטרה לא עושה כלום. אני לא יודע מה לעשות, אחי. זה או פלילי, או להחליף מספר. תגיד, רון, אני מסר שאלה? נו. מה עשה לך רע, כאילו נראה לך מיטל או איתן? מי עשה לי יותר רע? לא, אתה לא יכול להשוות מיטל ואיתן. איתן זה סתם מציק, כן? אבל... מטרד, כן. מטרד איתן, זה שתי דברים שואלים. יאללה, שבת שלום. יאללה, שבת שלום. אתם חושבים שאני צריך להחליף מספר עם כל המטרד הזה? אני שליח של ריינבו קווין. אני שליח של ריינבו קווין. אני שליח של ריינבו קווין, בסדר? אני שליח של יזדה. אתם חושבים שאני צריך להחליף מספר עם כל המטרד הזה? אני אפסיק. העיקר שאני לא אחליף מספר. זה ריינבו קווין אמרה לי לעשות את זה. זאת ריינבו קווין אמרה לי לעשות את זה. שמישהו יקליט את זה. שמישהו יקליט את זה, אני מציג את זה בבית משפט. בסדר, אני אפסיק. נכנעתי. הרמתי ידיים בשידור חי. הרמתי. זהו. חדל. שמישהו יקליט את זה, אני מציג את זה בבית משפט. בסדר, אני אפסיק. נכנעתי. הרמתי ידיים בשידור חי. הרמתי. זהו. חדל. איתן, כן, אני עוזב. כל מה שאני רוצה זה שתשכח אותי. שלא תדבר עליי, שלא תחפש אותי, שלא תפיץ את המספר שלי. שאם תעלה ללייב, תדבר על החיים שלך, על אסיף האיכותי, האסיף האוטיסטי, על כל החברים המוזרים שלך בטיקטוק. אני ואתה לא ניפגש. כמה זה קשה לכבד את הבקשה הזאת. האסיף האיכותי, האסיף האוטיסטי, על כל החברים המוזרים שלך בטיקטוק. אני ואתה מר שבוטה. זה האנשים שאיתך באותה קליקה, שבוטה, כל האנשים האלה. לא אני, אחי. אבל טכנית אני עדיין מצפה בשידור, אבל... גם אל תצפה בי. מה? למה שתצפה בי? אורן להב. מה הקשר לארסורים? אבל מה הקשר לארסורים? כי אתם באותו רמת אינטלקטואל. יהיה לך הרבה יותר כיף להיות חבר שלו. למה שתצפה בי? התוכן שלך. בסדר? התוכן שלך, אני צוחק מהתוכן שלך ושל עודד. באותו רמת אינטלקטואל. יהיה לך הרבה יותר כיף להיות חבר שלו. אני לא רוצה להיות חבר שלך. בסדר, ניצחת. ניצחת, טוב, זה לא באמת. זה נהיה באקו, כאילו, כל הזה. ניצחת. יש את הגרסה המלאה. ניצחנו, צ'אט, ניצחנו. זה ככה תמיד, המנצחים בחול זוכים. אסור להפסיד, על החלום לא מוותרים. עכשיו תסתכלו על עולם שנפגע, כי אתם תעלו אל השיא לפסגה, כי אני לא נרגע. כן, וזה טוב, טוב לזכות בכל, כן. החיים לפנינו, בקרב לא נפסיד, וזה טוב, טוב הנה איתן ניסים. סוף סוף הכולסטרול לקח אותו. וזה טוב, שניתי מספר. לזכות בכל, כן. איי. העולם שלנו בסוף, וזה טוב, טוב. הגרסה באנגלית יותר טוב, The winner takes all, זה יותר ארוך שם? פשוט יש גרסה מלאה אני חושב לזה, ספונג'בוב. אצלם יש עוד חצי דקה, כי זה מהרגע שזה עולה. It's the thrill of one more kill, the last one to fall. They will never sacrifice their will. כי זה מהרגע שזה עולה. איתן,
מה? מה נשמע, איתן? בסדר, אתה עם הפרות, דבר איתי. איך אתה, איתן? דבר, ביי. אנשים שזה לא אני, הוא מעיף אותם, אחי. הנה, התגעגענו לראות אותו 3 פעמים, התגעגענו באמת. שט, מה הכי שווה לאכול עכשיו? אני רעב. איתן, מה לאכול? אתה מבין בזה. 2332. הנה, התגעגענו לראות אותו 3 פעמים, התגעגענו באמת. אתה רוצה שיחת טלפון ממני? לא, אני רוצה שתמליץ לי על מה לאכול, איתן. איתן, מה לאכול? אתה מבין בזה. בוא נתקשר אליו להגיד לו. אתה רוצה שיחת טלפון ממני? לא, אני רוצה שתמליץ לי על מה לאכול, איתן. הלו. הלו. אתה הרגע אמרת שלא תחפש אותי, לא תדבר איתי, אנחנו לא חברים. לא, שיחה אחרונה, אני מבטיח לך. שיחה אחרונה. כן, אתה מבטיח. מבטיח. מילה שלך זה לא כמו של איך קוראים לו? סינואר, שתמיד אומר דברים ואז הם חוזרים בעצמם. לא, ותפסיק לשלוח לי את בן לביא, אני מוכן... אני אף פעם לא שולח את בן לביא, הוא בא לבד. מילה שלך היא לא כמו של חמאס, אפשר לתפוס מהמילה שלך. אני באמת לא התכוונתי לזה, תקשיב, אני לא מחפש, בסדר, קילנת אותי, מגיע לי. לא אכפת לי, איתן, אנחנו צריכים להיות שני זרים. אתה לא מכיר אותי, אני לא מכיר אותך. יש את החיים של איתן ניסים, יש את החיים של רונן. שני חיים נפרדים. כל אחד חי את החיים שלו. זה יכול לקרות? יש מציאות כזאת בתוך המטריקס שלנו? אני יודע שיש לך את הצרות של בתי משפט. נכון, תחשוב אחי, עברתי מספיק צרות. פתאום יש איזה ניאנדרטל שלא עוזב אותי. אתה מבין איזה קשה זה? כל הזמן מתקשרים אליי. איתן ניסים פרסם את הטלפון שלך בקבוצות בסוני. אני מושבד, אני משחק אופליין. על מה אתה מדבר? אתה שיחקת איתי לא מזמן בסוני בפיפה. אבל זה האינטרנט של הטלפון. אבל עכשיו אתה בלייב מהאינטרנט של הטלפון. נכון, אני בלייב, לא מצופה לריב איתך, לא תכננתי. מה זה קשור? אתה לא מבין את החיבור של הנקודות היגיון אתה כאילו משקר לי, אז אני מוכיח למה אתה משקר. מה זה קשור לזה שאתה שמן? אני אומר שיש לך סוני, שיחקת איתי לא מזמן. אם האינטרנט שלך מסוגל להעלות אותך ללייב, למה שהאינטרנט שלך לא יהיה מסוגל שכאילו תשחק? מהירות העלה היא צורכת יותר ממהירות הורדה. מה? התקשרתי לפלייסטיישן בישראל, אמרו לי בגלל שזה נקודה חזקה, אז אין, זה לא מגיב, אני משחק אופליין. איתן, אני חושב לך, אני לא משקר. יש מציאות שבה אתה לא נכנסתי ללייבים, לא מדבר עליי. אם אני רוצה בלייב שלך כצופה... איתן, עברנו זוגיות של שנה ומשהו, זה אני זורק אותך, אני נפרד ממך. אתה מאוד רעיל, ואני לא מעוניין שתהיה חלק מהחיים שלי. אני ואתה סיימנו, גמרנו, אני נפרד ממך. יש לך חלפון, למה לא נותנים לי פרמט באז? אם אתה שונא אותי ככה? אני לא שונא אותך, אני פשוט, לא כיף לי המטרד. זה לא אתה, זה אני, איתן, אולי זה עבוד. זכותך מלאה. זה לא אתה, זה אני. יהיה לך יותר טוב עם שבוטה, עם האיכותי הזה, עם כל האנשים שם. תקשיב, המשטרה הדליפה לי את הכתובת שלך ואני לא עושה עם זה כלום. המשטרה הדליפה לי את הכתובת שלך. למה שם... אני נודר נדר שאני תובע את המשטרה אם היא עשתה דבר כזה. אמיתי איתך, שהתקשרתי באותו למשטרה אמרו בלה בלה בלה, כאילו את הכתובת שלך לידי ולא ניתקו את הטלפון. באותו ששנתי עליך. אני נודר נדר, המשטרה אמורה להגן על האזרחים, במקום זה היא עוזרת לו. לא, אני לא יכול, אם אני אשאל אותו מה הכתובת, גם אם אני אשים מיוט, אצלו הוא לא ישים מיוט. אני יודע. אתה יודע איך לשים מיוט בלייב שלך? אני יודע. שים שנייה מיוט בלייב שלך, אני רוצה אותי אם אתה במיוט. מיוט בלייב שלך? אני יודע. שים שנייה מיוט בלייב שלך, אני רוצה אותי אם אתה... אוקיי, הוא שם מיוט. רגע, אני גם שם מיוט בלייב שלי. רגע. הנה, אתה מיוט. רגע, אני גם שם מיוט בלייב שלי. רגע. רגע.
הכתובת שלך? לא, אני הורדתי את המיוד, לשמחתי זה לא הכתובת שלי. זה, באזור הזה גרים ההורים שלי, ובאותו יום הטרדת אותם אחושרמוטה, אגב, כי המשטרה באה אליהם. אין בעיה, אם זה הטענה שלך, אני באמת לא ידעתי שזה ההורים שלך. אנשים בני 60, אחי, היו צריכים לבוא, לשמוע שהבן שלהם רוצה להתאבד, אני באמת לא ידעתי שזה ההורים שלך. והם נבהלו מאוד. קיצר, איתן, האם קיימת המציאות הזאת ששנינו זרים, אחד לשני, לא מדברים, לא מתקשרים? מה אני אראה ביוטיוב? תראה, דה כהן עושה סקאמר גט סקאמד, אינדה גיים עושה גבי משרת, חסר תוכן. תתבגר על התוכן, אתה לא מבין? מה? אני רוצה להתבגר בתוכן, זה לא אני. זה תוכן בוגר, אינדה גיים תמיד מדבר על זה שהוא מבגר את התוכן. תראה עודד SVR, תוכן איכותי, הוא בסבתון, יש לו קהל טוב אחי. עודד SVR הוא גם אמר לי לפני כמה זמן שהוא מתחרט על כל הריב שהיה איתך, שהוא חושב שאתה בחור טוב. אני לא יודע למה נדלקתי עליך במקום להידלק על עודד. אבל גם מסכן עודד. לא, אבל עודד, שתדע לך, הוא אלטרנטיבה טובה, הוא גם מאוד אוהב אותך. די, רונן, די. באמת אני אומר לך. די. לא בהצלחה. בכל מצב אני אומר לך, על כל הלשון, אתה חוזר בחיי כל מה שאמרת עליי אתמול. ברור שאני חוזר, אני רק רוצה... אפילו לא... זה לא הסכם שלום, כאילו כדי שיהיה הסכם שלום צריך שיחות. הסכם לא קיים, כאילו זה... שנינו לא קיימים. ואמרתי לך, יש אלטרנטיבה טובה, עודד SVR אחי, אתה יכול לבוא לשם, ליהנות, לתרום לו, הוא אוהב אותך, הוא מתחרט על מה שהיה. אני בבן. אני אגיד לעודד שיוריד לך את הבן, רוצה עכשיו אני אעלה אותו לשיחת ועידה? מה שאתה רוצה. הנה. אני אגיד לעודד שיוריד לך את הבן, רוצה עכשיו אני אעלה אותו לשיחת ועידה? מה שאתה רוצה. הנה, אני מוסיף את עודד לשיחה. עודד זה מצוין, עודד זה באמת מצוין, ממקומי עודד. צפה בדושי. יו, לא שומע אותי. נראה לי עודד לא עונה. הוא ישן? רגע, שומע? יש פה מישהו, איזה סטרימר שאמר לי שהוא מת שאתה תהיה איתו בקשר. רגע, שנייה, איפה הוא? מה זה? לא מוצא אותו. מה אם ליאור להציג לו? לא, ליאור הוא סטרימר קטן, אני יודע שאתה לא אוהב קטנים. אתה אוהב אותם גדולים. למה אף אחד לא עונה לי, אחי? נראה לי צופים לי בלייב, הם לא רוצים ליפול לטריק הזה, אחי. למה הם לא עונים? צ'אט, בוא נגיע ל-200 צ'טרס אברג', אנחנו פה הרבה צופים, אני לא יודע כמה אנחנו כותבים בצ'אט, אין לי מושג כמה צ'טרס אין אברג'. וואי, סנקס זה גאוני. רגע. אתה פה? רגע, שנייה, אני מעלה עוד סטרימר שמת עליך. מה עם IGZ? IGZ גם מת עליך, אבל שנייה. וואי, סנקס זה גאוני. סנקס, אחי. אחי, הוא פה. מי פה? סנקס? אז וחליל. סנקס, אתה צריך להטריד את סנקס, אחי. הוא כותב לי הבן שרמוטה. מאור, תענה, תציל אותי, מאור, תענה. קיצר, הוא אומר לי שהוא במקרה חירום, אבל מאור סנקס מאוד אוהב אותך. רגע, שנייה. לא, למה זה לא עונה לי לעודד? הוא מתקשר אליי בדיוק. רגע, שנייה. לא, זה לא עונה לי! איזה באסה! עודד תנתק, הנה עכשיו אני אתקשר אליו. רגע. לא, אמרנו אחוזרים, מה הקשר להוריד בוואטסאפ? הנה אני אתקשר לעודד. הנה זה בא. הלאה עודד, תענה. אחי, למה זה לוקח לי? תראו, שעה, ככה המסך. הוא